שיר הקרנצ'ה ונילוגיות, אות של נסטלה, יש פה ונילוגיות, אוריו. רואים בתמונה שזה שקית ישנה, עכשיו הוציאו חדשה, והפעם הוא לא עומד לרוחב, הפעם לא עומד לאורך, עכשיו לרוחב. אין כמו קראנץ' ונילוגיות אוריו. הקראנץ' הזה טעים מאוד מאוד מאוד, נסטלה מייצרת קדידות ממש טעימות מאוד מאוד מאוד, אפילו זה חלבי, אבל הקראנצ'ים הכי טעימים בעולם.